steve kavod and honor get the ear of Mizrahi Lach with the CDs. And can't say it over the same way with Baruch Hashem. So many people benefited all over from Rabbi Mizrahi. It's our tremendous kavod and pleasure to ask Rabbi Yosef Mizrahi to address the לילה טוב לכולם, אחרי דרשה כזאת, ברוך השם, מכבוד הרב אייל אמרמי שבא אלינו מארץ הקודש, מירושלים עיר הקודש, מחזק את כולנו. גם אני צריך לדבר אחרי זה, נשתדל לא להאריך, אבל השעה לא מוקדמת. אנחנו קרובים לחג השבועות, מתן תורה, יורצייט של דוד המלך. איך הייתה נראית היהדות ללא דוד המלך? זו שאלה שקשה לענות עליה. 13 מהתפילות, זה הכל מתהילים, כל האמונה, מאות פסוקים שהובאו בגמרא וישבו ודנו עליהם, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. למדנו מספר התהילים. אחרי התורה, הספר שהשפיע הכי הרבה בעולם זה ספר תהילים. קוראים אותו בכל השפות, סינים, אירופאים, בכל השפות, 3,000 שנה. זה מה שעמד לנו בכל הצרות, בפרעות, ברגעים הכי קשים. זה מה שמקרב את האדם לקדוש ברוך הוא. גם שיש מסכים עבים מאוד בין האדם להשם, כמה פרקי תהילים להיכנס לראש, ללב של דוד המלך, להרגיש את החוויה, והכל נשבר, מרגישים דבקות. החזון איש שהיה גדול עולם, אין דבר בתורה שהוא לא ידע. לא היה לו שום דבר בחיים מלבד תורה, מעולם אפילו לא ראה את עצמו פעם אחת במראה. עד שכבר לעת זקנותו לקחו אותו לאיזה מקום, ופתאום הייתה שם מראה על הקיר, והוא התחיל להגיד שלום לזה במראה, הוא לא ידע אפילו שזה הוא. ויום אחד, אז בבני ברק היו פרדסים, הוא הלך בפרדס, והיה שם איזה זקן, צועק לו מהחלון, מהמרפסת, בטלן, לך ללמוד, מה אתה מסתובב פה באמצע היום במקום להיות בישיבה? ככה כל יום הזקן היה צועק עליו, הוא היה צעיר, רק בא לארץ באותם שנים. יום אחד הזקן הזה חלה, אמרו לו, צריכים לקחת אותך לאיזה תלמיד חכם, לאיזה רב גדול. אמר, בטח, קחו אותי. אמרו, טוב, יש איזה חכם גדול פה בבני ברק, בוא ניקח אותך אליו. מכניסים אותו לחדר, חשכו עיניו. התעלף כמעט הזקן שראה מי שיושב שם על הכיסא, זה לא פחות ולא יותר מזה שהוא מבזה אותו כל יום. צועק לו מהחלון, בטלן, עצלן, במקום ללמוד תורה, אתה יושב פה ומבזבז את הזמן, אומר, הולך פה בפרדס, לך תקרא תהילים, הוא צעק לו, לפחות תקרא תהילים אם אתה לא רוצה ללמוד. פתאום התברר לו שבעצם זה החכם הכי גדול שיש. נפל לרגליו בבכי, ביקש מחילה, חזון איש בענווה שלו אמר, למה מחילה? אתה לא יודע כמה אני חייב לך, בזכותך אני קורא כל יום תהילים. לא קראתי לפני זה תהילים, בזכותך. עכשיו אמרתי, למה השם שולח לי מישהו שיצעק לי, לך תקרא תהילים? כי אני חשבתי שזה שאני כל החיים שלי לומד תורה יום ולילה, אחד כמוני פטור מתהילים. מה אני צריך תהילים? אני דבוק בהשם, בשכינה, בתורה. מה אני צריך תהילים? רבותיי, אי אפשר לזוז בלי תהילים. אלה שלא קוראים, לפחות בתפילה, כמו שאמר הרב אמרמי,
לפחות בתפילה אתה בא לבית הכנסת חי, 20-30 דקות שקוראים את הפסוקי לזמרה בבוקר, מילה במילה. הגמרא אומרת ככה, וידוע שבת שבע הייתה זיווגו של דוד. מיום היווצרות הבלד, כמו שהגמרא במסכת סוטה, עמוד ב', הגמרא אומרת, עוד לפני שבאת לעולם כבר הכריזו בשמיים, היא הולכת להיות בת זוגתך, הכריזו על דוד שבת זוגתו זה בת שבע. למה קוראים לה בת שבע? כיוון שדוד הוא הבן השביעי של ישי. היא כבר מיועדת לו לפני שבאה לעולם, היא הזיווג שלו. רק מה, דוד המלך ברגע של אופוריה אחרי שהוא הרג את גוליאת, הוא לא ידע לפתוח את הקשר שלו. אז הוא צעק, מי שיפתח את הקשר הזה תינתן לו הטובה של בנות ישראל. מי בא? זה שקשר את הקשר, אוריה החיתי. פתח צ'יק-צ'ק את הקשר, השם אמר מה נעשה, צדיק גוזר, רק שאנחנו מקיים, נתנו לו את בת שבע. כל הקלעות שדוד היה צריך לעבור עד שבת שבע שהייתה זיווגו תחזור אליו, ומה שזה נזכר לו לעד לעולמי עולמים כאות קין בתיקייה שלו בשמיים, בארץ, כל העולם קוראים על הדבר הזה, אף על פי שהגמרא אומרת, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, אבל ברמה של דוד, הקדוש ברוך הוא בא אליו בטרוניה ושלח לו את הנביא, כל המשל המפורסם של כבשת הרש. לא רק זה, מי יצא מהזיווג הזה עם בת שבע? שלמה המלך, ידידיה, שלמה. שממנו יצא מלך המשיח. אם חס וחלילה הקדוש ברוך הוא לא היה מאשר את הזיווג הזה, כמו שאומרים כל הרשעים וכל הליצנים עד היום, משיח היה בא מכזה זיווג? רבותיי, הרי ידוע ש-40 יום כבר לפני היווצרות הבלד, הכל כבר נקבע חוץ מדבר אחד. מה? צדיק או רשע לא נאמר. הכל נקבע לך. גם כמה כסף תרוויח בחיים שלך, גם זה נקבע. מה אתה עורק את עצמך? בריא, חולני, זכר, נקבה, חכם, טיפש, הכל. דבר אחד לא נאמר, אם תהיה צדיק או רשע, זה 100% בידיך. אך ורק. דוד המלך הוא השביעי באושפיזין של חג הסוכות. דוד המלך הוא השביעי בעליות לתורה. יוסף זה השישי. יסוד, עליית שישי. דוד זה השביעי, תמיד זה השביעי. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, אושפיזין. ולא רק זה, הוא, חוץ מזה גם, בת שבע שהתחתנה איתו היא השביעית אחרי אחינועם, אביגיל, מעכה, חגית, אביטל, עגלה, ששמה הוא מיכל. שני שמות היה לה. ובת שבע זה השביעית, תראו איך הכל מסתדר. גם לשביעית, גם אשתו השביעית, כמו שהשם אוהב את זה. הכל אצל השם הולך לשביעיות. למה? למה השם אוהב במספר הזה שבע? למה שבת זה לא יום העשירי? היה עושה את השבוע 10 ימים. למה דווקא 7 ימים? למה הכל זה שבע בתורה? כמה פעמים הופיע אברהם אבינו? בשביעיות. כמה פעמים אבימלך? בשביעיות. כל נושא בתורה, יש לי הרצאה שלמה, שעתיים רק על זה. כל נושא בתורה, תספור כמה פעמים המילה הזאת מופיעה תמיד בכפולות של שבע. שום דבר לא מקרה. דבר מדהים. כל נושא של כל פרשה, הכל בשביעיות. בקודים, כמעט הכל בדילוגים של 49, שזה 7 כפול 7. מה כל כך חשוב במספר הזה? שבת, 7, שמיטה, 7, כל 7. והמון המון דברים זה 7. הסיבה היא, רבותיי, יש שתי עולמות.
עולם החומר, שהוא עולם הבלוף, כמו שחזן מגדירים אותו, עלמא דשיקרא, ויש את עולם האמת, עולם הנצח, שאחרי שהנשמה נפרדת מהגוף, היא עולה לעולם הנצחי, והיא יוצאת מעולם החומר. כל דבר שיש בו חומר, יש בו שישה ממדים. Six dimensions. יש צפון, דרום, מזרח, מערב, מעלה ומטה. שישה. שבע זה היציאה מעולם החומר. שלא תתאהב לי בעולם הזה שהוא זמני, העולם הזה כהרף עין, אומרים חז"ל. כהרף עין, מצמוץ, והחיים נגמרו. מצמוץ. לפני שאתה מרגיש שאתה כבר בן 80, מתכונן כבר לעלייה לעולם העליון. זה החיים שלנו. ימי שנותינו בהם 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה. זהו, מה זה? הרף עין, מצמוץ והכל נגמר. הגמרא אומרת, שלושה לא שלט בהם יצר הרע. אברהם, יצחק ויעקב, ויש אומרים, אף דוד, שנאמר בתהילים קופתת, וליבי חלל בקרבי. הלב שלי חלול בקרבי. רש"י מסביר מה זה חלל בקרבי. היצר הרע שבתוכי מת. זהו, איבד את הכוח שלו. אדם רגיל, אין שנייה שהיצר הרע מניח לו. יש כרגע בחיים בלי יצר הרע? יש שני סוגי יצר הרע, אותה יצר הרבה לא יודעים. שני סוגי יצר הרע. יש יצר הרע שבאים איתו לעולם, ויש יצר הרע חיצוני שהוא בעולם כבר לפני שבאת לכאן. והקדוש ברוך הוא עושה בין שני היצרים האלה זיווג מושלם. כמו שבגמרא אומרת שאלה מטרונית האחת את החכמים, מאז שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מה הוא עושה? אמרו לה, יושב ומזווג זיווגים. אמרה, זיווגים? מה, הוא נהיה שטחן? אמרו, כן. אמרה, תבוא שבוע אני משלחת 1,000 עבדים שלי עם 1,000 שפחות. תבוא, אחרי שבוע באו, זה יש לו עין נפוחה, זה איבד את העיניים, זה הרגל שלו שבורה, זאת היא תלויה על הקיר. מה קרה? אומרת, כמה גדול השם, איך הוא עושה זיווגים. אבל הרבה לא יודעים שמה שכתוב שם, שהקדוש ברוך הוא מזווג זיווגים, לא הכוונה רק בעל ואישה. כל סוגי הזיווגים, שותפים בביזנס, שכנים בשכונה, זיווגים בישיבה, מי ילמד איתך בארבעה חודשים הבאים? זה יהיה 4 חודשים של עלייה, או בזבוז זמן זה פטפוטים. גם זה הקדוש ברוך הוא מזווג זיווגים. כל דבר, מי יהיה הרופא שלך? מי יהיה הפקיד באימיגריישן שיקרא לך לרעיון? כשאתה נכנס פה לשדה תעופה, יש לך 20 יושבים בשורה. אחד נאצי, השני מלאך. למי תיפול? גם זה השם מזווג זיווגים. זה מה שלא מבינים, כל שנייה ושנייה השם מזווג זיווגים. בלי זיווגים העולם יכול להתקיים. אז מה זה הזיווג הזה של היצר הרע שבאים איתו לעולם עם היצר הרע החיצוני? אדם שמתגלגל לעולם מתגלגל עם הדברים שהוא לא תיקן בגלגול הקודם. מתת כעסן, חזרת כעסן. מתת עצלן, חזרת עצלן. מתת שקרן, חזרת שקרן. מגיל 3, מוישי, איפה הסוכריות? I don't know. You didn't need it? No. גיל 4, הוא כבר גונב לרבי סוכריות מהמגירה. גיל 5, כבר 3 ילדים נשלחו לקופת חולים בזכותו. מאיפה זה בא? מה הוא יודע לעולם, ילד בן 4-5? כבר מכניס אגרופים, כבר גונב, משקר, ככה הוא מת, רבותיי. נפטר מאפיונר לפני 4 שנים. מגלגלים אותו לעולם עם כל מה שהיה לו. מה שתיקן, גמרנו, לא צריך לחזור ולתקן שוב.
היה נדיב, נתן הרבה כספים לצדקה, הנדיבות נשארה לו, הוא נולד לעולם נדיב, הוא לא צריך מחדש לעבור את הניסיון. מה שלא תיקן, חוזר בדיוק עם אותם מגרעות. מי שלמשל היה לו תאוות אכילה, כל היום אוכל וזולל וסובה, מבלע, איך הרב עובדיה אומר, כל היום יושב ומבלע. זו מילה שאני חושב הוא הכניס ללקסיקון. כל היום יושב ומבלע, כוונה דוחס. כן, ללוע, דוחס דברים ללוע. אז עכשיו שהוא נולד, ארבע פיצות, כן, אבות ובנים, נכון? מביאים פיצות לילדים? עוד לפני שהתחילו ללמוד, יש לו כבר ארבע פיצות שמורות בצד. כל הבקבוק קולה מתחת לכיסא, שני פיצות שם, ארבע שם, בכל הלימוד הראש שלו איפה? מתי כבר תינתן האות? מתי אני אוכל להסתער על המגש? כשהוא מחליט לאן ללכת, זה אך ורק לפי איזה אוכל יהיה שם. יש הרצאה מחר, בא איזה רב מירושלים, משהו גדול. יהיה סושי? יהיה. אני הראשון שם. אין סושי, הוא לא בא. הוא ככה בא לעולם, כי ככה הוא נפטר. 300 פעם, כל היום ככה אוכל, כל היום רק תאוות העולם הזה. מה שהיה לו חלישות, נולד עם אותה חלישות. עכשיו מה? זה היצר הרע שנולדים איתו. זה בתוך האדם, כי יצר לב האדם רע מנעוריו, מהיום שבאת לעולם. אבל יש את היצר החיצוני, מה זה? האוכל, אנשים, עולם הבלוף, הכל פה נוצץ, הכל כאן מפתה. איזה יופי, ואיזה זה, ואיזה ים, ואיזה יחדה. אז הקדוש ברוך הוא מזווק זיווגי, יש לו תאוות נשים, זה הניסיון שלו בחיים, נשים לא מפסיקות להטריד אותו. יש לו תאוות אכילה, אומר יאללה, עכשיו אני שבוע בדיאטה. איך שאמר את זה, הזמינו אותו כבר היום לארבע מסיבות. טוב, אני אתחיל את הדיאטה מחר. 70 שנה אותו משפט. הוא אומר שמה ישראל, ואחרי זה הריבונו של עולם, אני מחר מתחיל את הדיאטה. ככה זה החיים. אתה חושב שתברח מהניסיונות? דוד המלך כותב בתהילים, אל תהיה כסוס כפרת. מה זה אל תהיה כסוס? למה לא אמר אל תהיה ככלב? כלב יותר גרוע מסוס. למה לא אמר אל תהיה חזיר? למה לא אמר אל תהיה נחש? יש הרבה דוגמאות. מה בחר דוד המלך אל תהיה כסוס כפרת? מה זה פרת? באנגלית זה נקרא מיול. מה זה מיול? זה סוס וחמור שהזדווגו, זה נקרא החלאה, ונולד פרד. מה מיוחד בפרד? פרד שנולד לא מוליד פרדים. דבר שנולד מהחלאה של שתי חיות, יש לו את היכולת להיוולד אבל לא להוליד. אז זה רק לדור אחד ומת. אז מה מיוחד פה בסוס הזה? שיושבים על סוס ורוכבים עליו ונותנים לו מכות עם המקל, כמו שבארץ צועקים, דיו, דיו! לא יודע מאיפה המציאו את המילה הזאת. דיו! מאיפה הסוס יודע? מי לימד אותו מה זה דיו? איך הסוס יודע שעכשיו נתנו לו מכה, הוא צריך לרוץ יותר מהר? טיפש! רוצים שתעצור! מה אתה רץ יותר מהר? נותנים לך מכה, כמו אחד שרץ אחרי ילד שלו, עמוד, תעמוד! אז הוא מנסה לברוח. אז מה קרה בסוף? נותן לו איזה מכה, והילד נעצר. אז הפוך, הסוס רץ יותר מהר. אלא מה רבותיי? הסוס חושב, אם אני ארוץ יותר מהר, אני אברח מהמכות. הוא לא מבין שהוא יושב עליו. הוא סוס. מה אתה מצפה מסוס? ולא רק זה, כשסוס בא לנהר לשתות, תמיד הוא מכה על המים עם הרגל, ראיתם? ככה עושה עם הרגל. נותן מכות והגלים ככה מתפזרים. מה שייך השתייה עכשיו? ללתת ככה מכות על המים. אלא הסוס רואה, יש כאן עוד סוס, בא לגנוב לי את הפרנסה, בא לגנוב לי את המים, לך מפה יא נבל! הוא לא מבין שזה הוא. הבנתם?
אז מה קורה? אז דוד המלך אומר לך, כמו שהרב אמר כאן קודם, אין כזה דבר מקרה, קואינסידנס, צירוף מקרים, הכל בהשגחה עד הפרט האחרון. אין כזה דבר שמישהו יגנוב לך מה ששלך, מה אתה אוכל? הכל מושגח. אז אומרת הגמרא, דוד אמר ליבי חלל בקרבי, רש"י אומר, יצר הרע מת בקרבי. כמו אברהם יצחק ויעקב, לא שלט בהם יצר הרע. ומה הראיה? בדרך כלל שאדם חוטא ומישהו בא להוכיח אותו, התגובה הראשונית של בני האדם היא חיובית או שלילית? בדרך כלל. לא כל כך, לא כל כך חיובית, במקרה הטוב, לפעמים הוא גם ממש כועס. אני פעם הייתי באיזה בית כנסת, היה שם איזה זקן, התפילין שלו היה כמעט על העין כבר, והתפילין השניות כבר רוצות לנשק את הספר תורה, הסתובבו לצד השני. אז אני סימנתי לו, עשיתי לו ככה, והייתם צריכים לראות איזה מבט הוא נתן לי. כמעט התעלפתי רק מהעצבים שלו. מה הוא התעצבן? שעשיתי לו ככה, שתזיז את התפילין למקום הנכון, עושים לו טובה. וגם פה. אז הוא עוד 20 שנה יניח הפוך בגלל שמישהו הוכיח אותו. בדרך כלל אנשים לא אוהבים ביקורת, זה דרך העולם, זה נובע מגאווה. אין אדם בלי גאווה כמעט בכלל בעולם, זה תדעו, כמעט ואין. כולם כמעט יש להם סוג של גאווה מסוימת, כמובן שמי יותר מי פחות, יש אנשים שהם מגלומנים, מטורפים, שכל העולם רק בשבילם, מצידם לראות אנשים מתים, רק שרגע אחד הכבוד שלהם לא ייפגע. אין להם בעיה שימותו 1,000 יהודים עכשיו. שילכו לדיראון עולם, רק שמישהו לא יגיד מילה נגדו. אין לו בעיה בכלל, שום בעיה אין לו, אין לו שום יסורי מצפון. לא יוריד לרגע את הגאווה הסרוכה שלו, זה מטורף, מגלומן. רוב בני אדם ברוך השם לא ככה. יש להם סף של שבירה, עד לכאן הוא מסוגל לסבול, מכאן והלאה קשה לו לקבל. זה כבר יותר מדי. איך אומרים בארץ? הגיעו מים עד נפש. אי אפשר כבר לסבול, משפילים פה אותי יותר מדי. ואז הוא מגיב, שבא אליו נתן הנביא, מיד הודה וחזר בתשובה. בלי שום חוכמות, חטאתי להשם, בום, מיד, על המקום. חטאתי להשם. כתוב, 22 שנה. היה דוד מוריד כל יום כוס של דמעות, כל יום מרוב שהיה בוכה, היה ממלא כוס של דמעות. ואוכל פתו באפר, לחם בתוך אפר, אפר שרוף. למה? ככה היה אומר. רק אנחנו אומרים את זה כל הזמן בתהילים. בכל לילה מיטתי בדמעתי ארסי אמסה. כשהוכיחו נתן הנביא היה בן 48. בן 48. זאת אומרת הוא חי 70 שנה. ה-22 שנה האחרונות של חייו על אותו תוכחה שהנביא נתן לו, הוא ישב 22 שנה ובכה. אצלנו אדם חילל שבת בטעות, הדליק את האור, עשה איסור כרת, רק למזלו זה היה משוגג, אז הוא לא יוצא להורג. אבל בזמנם הוא היה צריך להביא קורבן חטאת מטבריה לירושלים, שבועיים בדרכים, עם עגלה וסוס או חמור, בלי חשמל בכבישים, בלי כבישים, בלי מרצדס, עם מזגן. רק להגיע מטבריה לירושלים עם עגלה וחמור, יש לך סיוט יותר גדול מזה? כמה פעמים בדרך הגלגלים יישברו? גלגלים מעץ, לתקן, להחליף גלגל, אין טריפל-איי. מה יעשה עכשיו? חושך אמצע הלילה, ערבים בדרכים. תאר לך אתה תקוע שם בהרים, בעליות של ירושלים, שם בעצים. עם איזה חמור, והחמור גם כן עכשיו החליט לא ללכת, יום יומיים עושה שביתה. שביתת סבלים, בנתב"ג.
חמור מזדהה איתם, לא רוצה ללכת עכשיו, יומיים אתה תקוע בהר, אולי יבוא מישהו, ייתן דחיפה, יציל אותך, אולי יש בוץ עכשיו, אתה תקוע שם, גלגל נתקע בסלעים, כל הסיוט הזה על חילול שבת אחד קטן בשוגג, שחט איזה מקליט, היה רטוב, בטעות לחץ על זה, ירדו כמה טיפות, שחט איזה, וואי, טעיתי שבת, קורבן חטאת. אדם חילל שבת, תוך שנייה הוא כבר צוחק ומספר בדיחות בשולחן. יא חביבי, לפני שנייה העולם נחרב. כאילו לא קרה כלום. מה ההבדל בין אדם רגיל לאדם גדול? קודם כל תדעו, אדם גדול כל החיים שלו עסוק בלהחביא את המעלות שלו. ואדם קטן כל החיים שלו עסוק בלהחביא את המגרעות שלו, זה ההבדל. אדם גדול מחביא את מעלותיו. אל תגיד שאני ככה, אל תגיד להם שאני ככה. ישאלו אותך מי אני, תגיד סתם, בחור ישיבה. כל הזמן מחביא את עצמו. ואדם קטן מזבוב הופך לפיל. איסטרה בלגינה, קיש קיש קריה, עושה הרבה רעש. סיפר העוזר של הרב עובדיה זצ"ל, שהוא היה מגיש לו כל בוקר את התפילין בבוקר, קודם כל רש"י, אחר כך מביא לו רבן אותם, לקראת סוף התפילה. יום אחד טעה השמש, הביא לו בטעות רבן אותם, ובסוף הביא לו רש"י. מיד כשהסתיימה התפילה, השמש הבין בטעותו, ונכנס לחדר של הרב עובדיה, שהיה יושב שם עם אנשים כבר. אמר לו, כבוד הרב, טעיתי, נתתי לך בטעות תפילין של רבנו תם, ואחר כך את רש"י. כדי לא לבייש אותו, הרב אמר לו, בסדר, תשתדל שזה לא יקרה עוד פעם. הוא מספר שאיך שהאנשים האלה יצאו מהחדר, הוא ישב מהבוקר עד הלילה ובכה בלי סוף בחיות, ברכתי ברכה לבטלה. אמרתי ברכה על תפילין של רבנו תם. מה יש בזה? עבירה? מברך את השם, עושה מצווה, אבל אמרת שם השם, לא תישא את שם השם לשם. כל היום הוא בכה ורעד. זה ההבדל בין אדם, אפילו עושה עבירה קטנה, שיש בצד של מצווה, לבין אדם שעושה את העבירות הכי חמורות ולא מזיז לו בכלל. שום דבר, מדברים לקיר. אבל דוד המלך כמובן לא היה ככה. 22 שנה, כוס של דמעות, לחם באפר. בגיל 70 הוא נפטר. שלמה הוא הבן החמישי שנולד לו, מבת שבע. מי היה הראשון? מת. שמעה, שובב, נתן ושלמה. הבכור נפטר. כשנפטר דוד בגיל 70, בן כמה היה שלמה? 12. עוד לא היה לו בר מצווה, הולך לשלוט על כל העולם. המלך הכי חשוב בכיפה. בן 12. ילד בן 12 היום, מה יודע חוץ ממשחקי מחשב? 10 משניות הוא למד בעל פה. בן 12 הולך להיות המלך שעוד עתיד לבנות את בית המקדש הראשון. 22 שנה היה דוד עם בת שבע, תוריד 12 שנה של שלמה. תוך 10 שנים נולדו לו 5 ילדים. אמרנו הראשון נפטר, 4 שרדו. כל אותם 22 שנה בכי ותשובה. ומה אומר דוד? וחטאתי נגדי תמיד. לב נשבר ונדכה, אלוקים לא תבזה, וכן הוא מכאובי נגדי תמיד. כמה שאדם יותר צדיק, ככה הוא יותר שם לב לעבירות שלו. כמה שאדם יותר רשע, לא רק שלא כואב לו על העבירות שלו, אפילו גרם של תשומת לב הוא לא נותן להם. האדם הרשע 70-80 שנה בחייו רק דואג לגוף, כלום לנשמה. האדם הצדיק לא מעניין אותו הגוף, רק הנשמה מעניינת אותו. דוד אומר לנתן, שבא אליו נתן, אומר לו, מה לדעתך צריכים לעשות לעשיר שלקח לרש את הכבשה היחידה שהייתה לו?
מה הוא ענה לו? מרוב שהוא איש אמת, עוד הוא לא ידע שמדובר עליו, הוא נותן לו משל. מה הוא אמר לו? הכבשה ישלם ארבעתיים, פי ארבע שישלם. מה, הוא לקח לו לעני את הכבשה היחידה שיש לו? ולקה בארבעת בניו, תראו מה זה שיוצא מילה מהפה הקדוש של בן אדם גדול. איך הוא אמר לו? ישלם ארבעתיים, לקה בארבעת בניו. הבן הראשון מבת שבע נפטר, אחר כך היה לו אמנון, כל הקללות שהוא עבר איתו. אחר כך תמר, מעשה תמר, כל הסיפור הידוע. ואחר כך הגרוע מכל, אבשלום, בן שלך מבריח אותך מהבית, מתחבר עם הרב הראשי אחיתופל, ועושה מהפכה נגדך, מגרש אותך, עומד בפתח של ירושלים, אנשים באים לדבר, לקבל עצה מדוד המלך, אל תלכו אליו, תבוא לפה, הוא לא שווה גרוש. הנה הרב הראשי איתי. ומה קרה בסוף? גם את פילגשיו, את הנשים שלו לקח. זה אחיתופל אמר לו, כל עוד לא תיקח את הנשים, אף אחד לא יאמין שמרדת באביך. רק פה העם השתכנע. אם זה היה היום, היה אומר לו אחיתופל, בוא נכין כמה סרטונים ביוטיוב. נערוך את זה, נחתוך, נסדר, נשים כותרת, נתקשר לעיתונאים הרשעים, הרוצחים, שקוראים לעצמם חרדים, אתרים של חדשות של חרדים. אוי לנו מיום הדין, חרדים הם קוראים לעצמם. כל יום רוצחים מישהו חדש, בעלילות ובשקרים בשביל רייטינג, ומאפשרים תגובות של כל חלאות המין האנושי, שכל מה שבא להם רושמים ומאשרים הכל. וקוראים לעצמם חרדים, יש רצח יותר גדול מזה, אני שואל אותך. אדם חרדי מסוגל לפתוח דף ולתת לכל מיני חברות לקלל רבנים קדושים? כל היום מקללים וממציאים עליהם שקרים ועלילות? איזה, איך אדם כזה יכול לקרוא לעצמו חרדי? פלא פלאים, איך בכלל העם אוכל את הלוקשים האלה? כשקיללו שמעי בן גרה, כללה נמרצת. בושה גדולה, מקלל לך בן אדם כזה. מה אמר? השם אמר לו כלל. אמרו עליו שהוא ממזר. חושבים בו שהוא ממזר, מחביאים אותו. אבא שלו אומר לך להרים עם הכבשים, תתחבש רם, אל תעשה לנו פה בושות. ואבא שלו זה לא איזה מאמר בקזינו. אבא שלו זה אחד האנשים הכי גדולים שלו בהיסטוריה. ארבעה לא חטאו מעולם. מעולם לא עשו חטא, הם נפטרו אך ורק מחטא אדם הראשון, חווה ונחש, בעטיו של נחש. מעולם לא עשו חטא. מי הם? ארבעה. אחד זה ישי. השניים זה הבן שלו, כלאב. בנימין, הבן של יעקב, ואמרם, אביו של משה ואהרון, ומרים. אלה ארבעה לא חטאו מעולם. זאת אומרת, ישי הוא אדם ענק, קדוש. אומר לבן שלו, לך לך להרים עם הכבשים שם. אל תסתובב פה בעיר, אנשים מדברים, חשדו בו שהוא ממזר. אמא שלו היחידה שהתייחסה אליו. האחים התנקרו לו, העם התנקר לו. שומעים? אמר לעבדה, אל תיגעו בו. הוא מקלל אותך, כבוד הרב, אדוני המלך, הוא מקלל אותך. מגיע לו מוות, השם אמר לו, קלל. אני חולה. הגמרא בסנהדרין ק"ז אומרת ככה, ביקש דוד מהשם מחולי על אותו אבון, הוא מבחינתו רואה את זה כאבון. עשה עמי אות לטובה ויראו שונאי ויבושו. תן כבר סימן שכל הליצנים ששופכים את דמי ידמו, שלא יפסיק, שלא ימשיך יותר להתעלל בי ככה. היו באים אליו, תגיד, אחד שהלך עם אשת איש, מה העוון שלו, מה העונש שלו? היה אומר לה, אחד כזה יעשה תשובה שממך לא בסוף. אבל מי שמדבר לשון הרע, רכילות, אין לו חלק לעולם הבא.
ככה צריך עם כל הליצנים. מזלו לא היה פייסבוק אז. אז הוא היה פה אחד, שם ליצן, שניים, ארבע, כמה ליצנים כבר באו אליו. תאר לך שזה היה היום, היו פותחים דפים נגדו. מעלליו של דוד בן ישי. תאר לך עכשיו, לך תתמודד איתם עם כל הליצנים. אז ביקש מהקדוש ברוך הוא, תנקה ממני את הכתם הזה. קשה לו לחיות עם האבון הזה. אפילו שכל חייו זה קדושה וטהרה וצדיקות ותורה וענווה ומידות והכל וביזיונות וצרות בלי סוף. האבון הזה זה העצם בגרון, זה לא מרפא ממנו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בחייך איני מודיע, אבל בחיי שלמה בנך אני כבר אנקה ממך את האבון. מתי? ששלמה פתח את בית המקדש חנוכת הבית, כל השמות שאמר לא נפתחו הדלתות, כמו כישוף, הדלתות תקועות. שאמר את שמו של דוד המלך לעיני כל העם, נפתחו הדלתות. ואנשים הרי צוחקים עליו, לחלחים עליו. פתאום אמר דוד, עשה למען דוד אבי, נפתחו הדלתות. כל העם שתק. קיבלו הלם, כל האמת יצא לאור. וזה מה שאנחנו קוראים בתהילים ואומרים את זה בתפילת שחרית כל בוקר. ארוממך השם כי דיליתני. מה זה דיליתני? הוצאת אותי מהבור לדלות, ולא שימחת אויביי לי. לא שימחת את האויבים שלי, באותו רגע נגמרה השמחה שלהם. מה זה דיליטני? זה רומז על דלת. מתי הוצאת אותי מהצרה וסתמת את הפה של כל אויביי? בזה שפתחת את הדלתות. בזמן שהזכירו את שמי, כולם הבינו אני נקי ואין לי שום עבוד. זה מה שהוא אמר לו, בחיי שלמה בנך אני נקי אותך. הגמרא בפסחים אומרת, פסחים קוף יוטט, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סעודה לצדיקים. לאחר שאוכלים ושותים, דוגמה מפורסמת, מבקשים עכשיו למי יברך, כושל ברכה, זימון, מצווה, כושל ברכה. כל אחד שבאים אליו אומר, אני לא יכול, יצא ממני ישמעאל, אברהם אומר, יצחק אומר, יצא ממני עשיו, יעקב אומר, נשאתי שתי אחיות. משה אומר, לא זכיתי להיכנס לארץ, לא בחיי ולא במותי. יהושע אומר, לא זכיתי לבן. בסוף באים לדוד, תברך אתה כבודו, נוטל ומברך. אומר להם, אני אברך ולי נאה לברך, שנאמר, כוס ישועות אשא ולשם השם אקרא. מפה בא הפסוק הזה. המעשה הזה שהיה עם בת שבע, מתי הוא היה? לפני המעשה של אמנון ותמר או אחריו? מה אתם אומרים? לפני או אחרי? התשובה, המעשה עם בת שבע היה לפני אמנון ותמר. אחרי אמנון ותמר עשו גזרה של ייחוד. דוד המלך ובית דינו עשו הלכה, תקנה, שאסור להתייחד עם אישה במקום סגור, שהתריסים סגורים, שהדלת נעולה. עד אותו זמן, 300 שנה ממתן תורה, לא היה צריך לגזור על ייחוד. בני ישראל היו קדושים, גדורים בעריות. אדם היה מתבייש לדבר עם אישה. מה אני, מה נשמע, מה שלום זה, מה עם אחיך, מה עם הזה, איך הביזנס? גם כל מגילת אסתר הוא גמר כבר ברחוב. אבל פעם אנשים היה להם דיסטנס, שמרו מרחק, ידעו שזה, איך אומרים, פתח לצרות רבות. על ירבה אדם שיחה עם אישה, אפילו עם אשתו, רק במה שצריך כדי לעורר אהבה וחיבה ואחווה וכו'. כן, אבל סתם דיבורים כל היום מפטפטים על ההוא ועל ההיא. אבל אחרי שראו שיורדת הרמה,
גזר דוד המלך על ייחוד, 3,000 שנה התקנה הזאת עומדת. דוד המלך אומר לנו, פלגי מים, לב מלך ביד השם, ועל כל אשר יחפוץ יתנו. לפי מה זה נקרא? תראו כמה דברים לומדים מתהילים. כל פסוק שמלמד אותנו איך השם מנהל את העולם. לא היה לנו יד ורגל בכלום בלי זה. הפסוקים פה מלמדים אותנו על כל האידיאולוגיה האמיתית ואיך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. מה זה לב מלך ביד השם? איך שירצה השם הוא יתה אותו. למשל, אתן לכם דוגמה. היה לנו ראש ממשלה אריק שרון. אף אחד לא חולק שהוא היה ימני הדוק כל חייו, כן? פחות 30-40 שנה הוא היה מזוהה עם הימין הקיצוני. פתאום השמאלנים הם מאוד ימנים לעומתו. אומר מוחמד, ערפאת חמודים שלי, בואו, יש לי היום, איך אומרים, מצב רוח, אני מחלק לכם אדמות. תביאו את הטילים, תקרבו אותם, שתוכלו לראות על אשקלון, על באר שבע. פתאום נתן להם את כל גוש קטיף, הרסו בתי כנסת. איזה אדם יסכים כזה דבר? פתאום התהפך, נגזרה, גזרה. לא משנה מי אתה. זבר נגזר, סיבבו לו את המוח. זהו זה, השם כבר ימצא את הדרך שאתה תחליט. אולי שחטו אותו, אולי ידעו עליו משהו שהוא פחד שיתפרסם, אולי נתנו לו כספים, מי יודע, רק השם יודע איך הוא גלגל את זה. זה לא משנה כבר. זה גזרה משמיים, איך אמר הרב אמרה מקודם? מה אתה מסתכל, הוא השם, השמאלני השם, הפוליטיקאי הזה השם, הראש ממשלה השם, שטויות, אובמה השם. הבל הבלים, זה פה הכפירה, זה הפרשה של השבוע בחוקותיי. אם תלכו איתי בקרי, קרי מלשון מקרה, ואף אני אלך לכם בחמת קרי. אתה הולך איתי במקרה? מקרה? אני אראה לכם מה זה מקרה. עכשיו שאתה צריך אותי, מקרה. בוא נראה אם המקרה יביא לך את מה שאתה צריך. הכל מידה כנגד מידה, רבותיי. לפי מה קובעים את זה? לפי רמת הדור. אני פעם שאלתי את הרב שלי, שהוא חכם ענק, צדיק, גובל גדול, אדם עם ראש רציני מאוד, מאוד מאוד פיקח. אמרתי לו, תגיד, בבית כנסת, איך מחליטים משמיים מי יתמנה להיות רב? רב אמיתי, ירא שמיים, לא חובב ממון, לא מתעסק בשטויות, לא פוליטיקאי, לא... תורה, מוסר, יושר, חסד, עבודה רצינית, כדי לעורר את כל הקהילה להיות צדיקים פה אחד אחד. אין דיבורים בתפילות, נשים באות לבושות לבית הכנסת, זה לא פיקניק. יש כאלה מקומות, אתה לא בטוח אם באת לבית הכנסת או לחוף הים? שם ירחם. במו עיניי ראיתי באיזה פעם שהתארחתי באיזשהו מקום, נשים עומדות בעזרת נשים בשבת מצלמות. והרב שם עושה את עצמו עיוור. ובאותו מידה הייתי בבית כנסת אחר שנשים באו לו צנוע, ופתאום שם הרב נתן כאלה צעקות, אנשים קפה דמם שם, הם ברחו כמו עכברים, תוך שנייה ברחו למכוניות שלהם ונסעו הביתה בשבת, שלא תעיזו לדרוך כאן יותר, זה בית השם, זה לא חוף הים פה. יש רב כזה ויש רב כזה. יש רב קיבל את הצ'ק, שכח מהבעיות. יש רב, תיתן לו את הצ'ק, לזרוק אותו בשירותים. אני אמכור את השם של צ'ק. כאן זה בית השם, אני מנהל את המקום, האחריות עליי. שאלתי אותו, איך זה נקבע בשמיים? יש מקומות אתה בא, אתה רואה, אדם ענק. יש מקומות אתה בא, ליצן, ליצנות. יש כאן בלוס אנג'לס, בית כנסת של איזה רפורמי אחד מפורסם. מקבל $1,000,000 בשנה משכורת. כל הרבנים בארץ ביחד לא מקבלים $1,000,000. משכורת. שני בניינים ענקיים יש לו שם בבברלי הילס, באזור שם. $1,000,000 בשנה, אומר לא הייתה יציאת מצרים, זו הדרשה שלו בשבת. הכל שטויות, לא מאמין בתורה. קורא לעצמו רב, נו.
ערבי במסגד מדבר על יציאת מצרים. בקוראן כתוב על יציאת מצרים. הברית החדשה של הנוצרים, עובדי עבודה זרה, מדברים על יציאת מצרים. כל מיני כתות בעולם מדברים על יציאת מצרים. והנבל הזה, שעומדים כאן אנשים ונותנים לו מיליונים תרומות, אני הייתי צריך להתעמת איתו. ארגנו עימות גדול, ובסוף הוא, משהו קרה, הוא לא הסכים בסוף. בהתחלה אמרו כן, אחר כך לא הסכים. זה לא משנה, זה גם באמת לא היה משנה שום דבר. לפחות זה היה מציל כמה מהשוטים שהולכים אחרי האבל. והלכו אחרי האבל, והאבלו. יש אנשים, הם חושבים, אני דתי, כיוון שאני צריך לשמח את השם. קודם כל, זה מאוד יפה שאתה חושב על השם כאביך שבשמיים, אתה רוצה לעשות לו נחת רוח. זה יפה מאוד. אבל יש עוד דבר שצריך לדעת. השם לא צריך מאיתנו כלום. כלום לא צריך מאיתנו. זה לא ישנה לו אם אתה תשמור שבת או לא, זה אך ורק בעיה שלך. זה לא משנה אם תהיה גנב או לא, זה בעיה שלך. הכל מה שיקרה איתך זה אך ורק אתה. כי בתורה כתוב למענך, למענך, למען בניך, לך ולזרעך. זה לא, אני לא צריך ממך כלום. אבל יש פסוק נפלא בספר איוב שמסביר את זה טוב. אם חטאת, מה תפעל בו? אם עשית חטא, מה עשית להשם? כלום. ורבו פשעיך, מה תעשה לו? הפשעים שלך מתרבים, מה עשית להשם? מה, הוא השתנה, הוא פחות מושלם? בזה שעושים עכשיו עבירות ומשתחרים לאלילים? אם צדקת, מה תיתן לו? אה, איזה צדיק. נו, אז מה? אז השם השתנה בגלל שהוא צדיק? לא השתנה כשהוא רשע? לא השתנה כשהוא צדיק? או מה מידך ייקח? מה תיתן לו? הבאתי לך קורבן. אני צריך את הקורבן שלך? מי יצר את הכבש הזה? אני צריך אותו ממך. מי נתן לך אותו לך? הרמב"ן אומר, הפסוקים האלו, הם שהמצוות אינן מועילות לקדוש ברוך הוא, הוא לא צריך לו קורבנות, לא מצוות, זה לא משנה שום דבר. אלא מה? אז למה תמיד אומרים לעשות נחת רוח ליוצרנו? יש כאן סתירה, לא? תחליט, איוב הגדול, נביא, איוב היה גוי, אם לא ידעתם, גוי צדיק, הכניסו אותו בתנ"ך. אין דיסקרימינשן, אין אפליות. יהודים רשעים, מן דחר שמם, מי זוכר אותם בכלל? מה אומרים עליהם? שם רשעים ירכב או ימח שמם. שבתאי צבי וכאלו. אבל איוב, חלק מהתנ"ך. יתרו שבא והתגייר, חלק מהתנ"ך, אין אפליות. גוי צדיק עדיף בהרבה על רשע שבוגד ומורד בהשם, אפילו שנולד לאמא יהודיה. יש גויים הולכים לגן עדן של גויים, ויש המון המון יהודים שיכולים לחלום על גן עדן. לעולם הם לא יגיעו לשם. זה פרור, זה פסוקים מפורשים. ונחרטה נפש אחים בישראל. אלא מה? אז מה זה שאומרים לעשות נחת רוח ליוצרנו, לעשות רצון בורנו? בזה שאני עושה, אני מביא לו נחת רוח. אם אני מביא לו נחת רוח, סימן שלפני זה הוא לא היה מושלם. אני עכשיו עשיתי אותו יותר מושלם במעשים שלי. סימן שהמעשים שלי בשבילו זה אוכל. אם אני לא מביא לו את זה, אז הוא במצב יותר יהוד. אז תחליט, יהדות זה אמת, זה לא חוכמות. אלא מה הנחת רוח שלו? זה לא שייך אליו בכלל. הנחת רוח שלו היא שבניו מרוויחים. אני שמח שאתם סוף סוף עושים את זה שאני מוכן לתת לכם. כמו שהרמח"ל כותב בפתיחה לספרו במסילת ישרים, כבר בהקדמה, מקור הטוב, רצונו להטיב. אם אדם יש לו 100 מיליון דולר ואין לו ילדים, 20 שנה, טיפולים, ניסיונות, מסכנה אישה, עוד פעם נכשל, עוד פעם נכשל. איבדו תקווה כבר. רצו לכל הבאבות, רצו לאן לא רצו, שמו ננה מתחת לכיפה, שמו כל מיני קמאות. 20 שנה של אכזבות. עכשיו הבן אדם כבר בן, אני יודע מה, בן 50, כבר הזמן עוזר, אשתו כבר מתקרבת ל-40 ומשהו, עוד מה כבר היא לא תוכל להתאפר. השעון דופק. הלחץ מתגבר,
$100 מיליון שוכבים בבנק ואין לו ילד. בא אליו עכשיו אחד ואומר, תשמע טוב, פיתחנו תרופה ועוד בשלב הניסוי. ייקח עוד 10 שנים עד שזה ייכנס ויקבל אישור פה ב-FDA. אבל אני מתחייב לך, עכשיו אשתך שותה את התרופה הזאת, תוך יומיים שלוש היא מתעברת. הבטחה! אבל 99 מיליון אני רוצה על זה. משאיר לך מיליון. 99 מיליון מחיר התרופה, יש לך זוג תאומים בעוד יומיים. מה אתה אומר? תן לו. בטח שתן לו. מה יעזור לו למות ולהשאיר את כל הכסף הזה? בשביל מה הוא רוצה כסף אדם? לראות, לעזור לילדים שלו, לתת להם, לקדם אותם. אם מגיע להם, יש ילדים אסור לתת להם פרוטה. זה ארבון לתת להם כסף. מה אתה נותן לו כסף? הולך עם קריסטין למועדון לילה בשבת, עושה איתה סמים ועושה כל מיני עבירות. שזה אתה נותן לבן שלך כסף, טיפש? אם היית אוהב אותו, היית מרעיב אותו. מה אתה נותן לו כסף? אבל אתה יודע מה הולך לעשות בזה. מה אתה נותן לו את המכונית? אתה לא יודע מה הוא יעשה בזה בשבת? מה אתה נותן לו קרדיט קאר? מה אתה עוזר לו בכלל? שיהיה צדיק, תן לו את העולם. לתת לרשע כסף, שילך בכסף הזה למרוד עוד יותר בהשם. אבל אנשים לא פועלים מהשכל, פועלים מהרגש. משה, תן לו, אל תהיה קשוח. הילד, זה ילד שלנו, מה? חיכינו 20 שנה. זה המציאות. נורא והיום, ממש נורא והיום. שמעו טוב. נפוליאון, שמעתם עליו? בערך לפני 200 ומשהו שנים. מי היה הגיבור של נפוליאון? את מי הוא העריץ? אני אתן לכם רמז, את אחד הנביאים. מי? העריץ את ירמיהו. אתה יודע, אתה גדול, אתה למה? לפני 2 שניות אני חושב, יאללה, סנדר הזה הרג אותי. מדנה את כל הסן. איך שהזכרתי לה, ואתה נכנסת על השתרש. הרבה שלוחים למקום, שואלך. יש לפעמים דברים קטנים בחיים שהשם מראה לך, אני איתך. אין נפקא מינה, לא היה רועד עוד, אמר, מרגיז אותי עוד 10 דקות, עוד רב, לא סוף העולם. אבל הדבר הקטן, השם מראה לך, אני איתך, זה לא משנה, זה לא הרבה כסף. אני פעם סיפרתי על סיפור. אתם שמעתם את הסיפור שנכנסתי הביתה ואשתי עדיין עם הטלפון והקרדיט קארד או לא? כן? שמעתם או לא? רק בשביל זה שווה לכם לבוא הלילה. יום אחד אני חוזר מהישיבה, הפסקת צהריים, רבותיי, אני הולך לעשות לכם את השנה עכשיו, תחזיק חזק. 2 בצהריים אני נכנס הביתה, אני רואה את אשתי עם הטלפון וכרטיס אשראי ביד. ברוב הבתים, במיוחד פה בלוס אנג'לס, זה מחזה שגרתי. האישה הולכת לישון עם הקרדיט קארד, מתעוררת עם הקרדיט קארד, ברחוב, הקרדיט קארד כבר בעיה, אני לא מכניסה אותו לתיק בכלל. זה החבר הכי טוב שלנו, ברוך השם. למה לא אפשר לשמח אותה? אבל אני רואה את אשתי עם קרדיט קארד, אמרתי, מעניין מה היא קונה. אני שואל אותה, מה את עושה? מה את מזמינה? אומרת, אנחנו נגמרו לנו הצ'קים. צריכים להזמין צ'קים. אמרתי לה, כמה את מזמינה? הוא אומר, תראה, יש פה 360 צ'קים, $80. אמרתי לה, מה? מה שמזמין צ'קים? יהיו יעלומים? קווטר כל צ'ק? מה זה פה? היא אומרת, זה הדף האחרון בצ'קים, זה הפרסומת. אמרתי לה, קנינו מאיתם 1,000 צ'קים ב-$20. איך קפץ ל-368? מה, פי 15, פי 16? לא נראה לי הגיוני, תוך שנה, שנתיים. אמרתי לה, תני לי 2 דקות. אני מדליק את המחשב, נכנס לגוגל, מכניס פרינטינג צ'קס. אלפי דפים יצאו לי. כל בן אדם שלי באמריקה הוא מדפיס צ'קים. שלח לו צ'ק דוגמה, שלח לו כסף, שולח לך צ'קים. מה אני עכשיו, אני אומר, מה אני עכשיו אתחיל לבדוק אותם אחד אחד, להיכנס, אין זמן, שמה נחסוך פה $20-$30? אמרתי, ריבונו של עולם, אני עושה ניסיון אחד. כמובן, אני מסתכל בדף הראשי, הראשון, ראיתי פרינטינג צ'קס, מחסתי. אני רואה כל מיני דוגמאות של צ'קים, 600 צ'קים ב-$30 ומשהו דולר. אמרתי, הרבה יותר זול, הגיוני, יאללה, נקנה.
אני רואה שיש להם מספר טלפון. אני מחייג 800 for sales press 1. לא שמעתם כזה סיפור בעולם, שמעו אותו. for sales press 1. אני לוחץ 1. חברה אמריקאית, מוזיקה וזה, תוך כמה, חצי דקה, מישהו מרים את הטלפון, אני לא רואה, can I help you? אני אומר לו, אני עכשיו בדף שלכם, אני רואה את הצ'קים מודל כך וכך, אני רוצה להזמין. אומר, כן, 630 ומשהו דולר, טוב. אני שואל אותו, זה כולל דמי משלוח או לא? אומר, לא, דמי משלוח זה לחוד. עכשיו שישראלי שומע כזה דבר, מה הדבר הראשון שבא לו בראש? עכשיו יכניסו לי דמי משלוח עוד איזה 30-40, וכל זה בלוף. אז אני אומר לו, טוב, כמה השיפינג? אומר, תלוי לאן. אז אני אומר לו, מונסי, ניו יורק. עכשיו, מה הוא היה אמור להגיד לי? היה אמור להגיד לי מה המחיר, נכון? אומר לו, אתה עיר, תגיד את המחיר. כל מונסי זה אותו מחיר. שואל אותי, where in מונסי? איפה? אמרתי, פה זה לגמרי חשוב. זה עוד רוצה לבוא לבקר אותי בשתיים בלילה, לשאול אותנו, מה זה משנה איפה? אמרתי, אני לא אגיד לו את הכתובת המדויקת. מאיפה אני יודע מי זה? אני אגיד לו בערך. אמרתי לו, היי ויו, קורנר אוף נלסון. אומר לי, או, no problem. Come tonight to Rav Schlesinger שיעור, and I will bring the checks with me. יש לידי בית כנסת, רב אשכנזי שלזינגר קוראים לו. תבוא הלילה לשיעור של רב שלזינגר ואני אביא לך את הצ'קים. עכשיו אני תפסתי אותו מגוגל, לא מכיר מי זה, לא יודע כלום. 400 מיליון איש באמריקה. אמרתי לו, או, יאה, מה, אתה בא לשיעורים של רב שלזינגר כל ערב? הוא אומר, יש. אמרתי לו, אתה גר במונסי? הוא אומר, כן. אתם בטח חושבים, זה היה הסיפור, לא? חכו, לא הגענו ל... עוד שנייה. אמרתי לו, אתה גר במונסי? הוא אומר, יש. ואיפה אני אומר לו? הוא אומר לי, בייטס דרייב. אמרתי לו, מה אתה אומר? אני הייתי גר בבייטס דרייב לפני כמה שנים. איזה מספר? איפה הוא גר? איפה שאני הייתי גר? מה, בדיוק כזה דבר? מה הסיכוי שיקרה כזה דבר? עכשיו, כל זה השם עשה שנחסוך לי 30 דולר, רק מטומטם יחשוב כזה דבר. אלא מה? אני איתך. אתה לא רואה מה, אתה עיוור? אז לא, מה אתה דואג על הדברים הגדולים? כמו שאני משגיח בזה, אני משגיח גם שם. יוסף הצדיק, זרקו אותו לבור, מוכרים אותו למיליינים, לערבים, החיים שלו נהרסו. לעולם לא יראה את אביו, לעולם לא יראה את אחיו. אחיו בגדו בו, מוכרים אותו להיות עבד. מה אומרת לנו התורה? בדרך כלל הערבים באים עם נפט. אבל עכשיו השם ריחם על יוסף, הערבים הביאו בוסם, ככה מי שושנים, רוז רודר. ריח טוב. אז במקום שיריח בנזין, מריח מי שושנים. בן אדם גמרו לו את החיים, לוקחים אותו לזרוק אותו באיזה בור במצרים, בעזה אצל החמאס, אומרים, אבל אל תדאג, המחבלים שאספו אותו, היה להם תעלה הזה תלוי על המראה בחלון, אתה יודע שקונים 7-11, היה ריח טוב. אז אני לא רואה את המשוגש, הבן אדם נרסו לו החיים, אתה מדבר עכשיו איזה ריח היה למוחמד באוטו? זה מזכיר לי היום. היום, כל יום, אין יום כמעט שזה לא קורה, העוזר שלי בארץ שולח לי צילום של בפייסבוק, אתם יודעים, הם עונים לתגובות. מה? הוא מקבל היום בקשה לדיסקים. מי מבקש דיסקים? אני אגיד לכם בדיוק את השם. שמעו טוב. שלום! אני גר בתל אביב, איך אני יכול לקבל את הדיסקים של כבוד הרב? מי? מוחמד שגלה אלאוזיק. שואל אותו העוזר שלי, מוחמד, לשם מה לך הדיסקים של הרב? תמיד שומע את השיעורים שלו ואוהב מאוד ללמוד ממנו. הוא
אוכל ואת שומע והשמאלנים רוצים לרצוח אותי. עולם הפוך. אין מקום שאני לא הולך שהשמאלנים לא מתקשרים לשם להרוס את האירוע. הוא לא יושן בלילה, הוא שומע הרב יהיה ב-LA או בשיקגו, הופכים עולמות לאתר את הגבאי של בית הכנסת, מתקשרים הרב, הרב יגיע ב-12 בלילה בתלפנים, תשמע, בא אליך איזה מפלצת לקהילה, אתה חייב לעצור את זה, איזה פשע נגד האנושות. כואב להם שאולי עוד איזה שניים, שלושה התחזקו, אז הסדרה אחת, השטן מפעיל אותם. אז מה קרה? הקדוש ברוך הוא אומר ליוסף, מה אתה חושב? הריח זה מה שמשחק פה. אלא אפילו בדבר שלא מגיע לך, בדבר הכי קטן אני משגיח. מה שהגיע לך כרגע זה מה שמקבל, הכל לטובה, לסבול מהריח שבועיים בדרך, לא מגיע לך, דאגתי שיבוא אותך פה עם בוסם. אין פרט שלא מחושב, אין. זרקו אותך בבור, פתאום אתה רואה שוטר יהודי. גם זה כבר השם יקדים תרופה למכה. מה אומרים בברוך שאמר? ברוך גוזר ומקיים. אבל מה? הגמרא אומרת, מתי מקיים? עוד לפני שגזר כבר הכין תרופה למכה. ככה כתוב, אצל היהודים ככה זה. עוד לפני הגזרה, השם כבר הכין את התרופה. וממש לפני שנסיים, נשמעו אותו. נפוליאון העריץ את הנביא ירמיה. יום אחד הוא אמר לציירים שלו, אתם יודעים אלה עם השערות וזה, כל האומנים, הביא אותם מהוויליג' או מוונס ביץ', אסף אותם, אמר בואו תציירו לי עכשיו את הנביא ירמיה. אז אמרו לו, אנחנו צריכים איזה דמות, מישהו שדומה לו, שנדע מי לצייר. אמרו, לך תביאו איזה יהודי דתי מהרחוב, כנראה ככה, אז היו מתלבשים עם תרבושים וזה, תביאו איזה יהודי מהרחוב, וציירו אותו, ונגיד, הנה, הנביא ירמיה. אז הלכו, תפסו איזה יהודי, זקן, פאות, תרבוש, אמרו לו, מחר אתה בא לארמון של נפוליאון, אנחנו רוצים לצייר אותך בתור הנביא ירמיה. מה עשה הגאון ההוא? הלך מהר, גזר את הפאות, הכביא אותם, קיצץ את הזקן, החליף את התרבוש בכיפה בגודל של קווטר, לבש חליפה עם עניבה, הופיע לארמון של אובמה, אומרים מי אתה? אומר אני זה שתפסתם אותי ברחוב, אני הנביא ירמיה, אומרים אוי לנביא ירמיה, אני נראה כמוך, תעוף מפה מהר. אומרים לו, טיפש, הביאו אותך בגלל שהיית נראה באמת כמו הנביא, מה הלכת לראות כמו גוי? כמוך יש לנו 1,000. הבנתם? זה המציאות שאדם דבוק בהשם וחי באמת או שחי בבלוף. דבר אחרון להיום, כי זמננו אזל. אברהם אבינו, כתוב עליו שהכיר את בוראו בגיל 3. ילד בן 3 יכול להכיר את הקדוש ברוך הוא, עם כל הכבוד לו, אלא התחיל להכיר את הקדוש ברוך הוא. מתי השלמות באה לו? בגיל 48. מתי? אחרי שראה את תוצאות בניין מגדל בבל, ומה זה גרם לאנושות? זה היה המכה בפטיש מבחינתו של אברהם אבינו, ואז הוא התחיל לקרב יהודים לקדוש ברוך הוא. לא היה עוד יהודים, היה כל מיני גויים וכו'. ואז הוא התחיל לקרב אותם לקדוש ברוך הוא, והתחיל במלאכת הקירוב שלו. מתי זה היה? שנת 2000 לבריאת העולם. הוא היה בן 48, כמו שהתורה אמרה, העולם הזה 2000 שנה תוהו, 2000 שנה תורה, 2000 שנה משיח וגאולה. אז 2000 שנה תוהו נגמר, באותו זמן שנגמר, אברהם אבינו התחיל להפיץ את שמו של השם בעולם. עד היום, הנצרות, האסלאם, כולם מעריצים של אברהם אבינו. רק מה הם לא יודעים? גם המוסלמים וגם הנוצרים, חלק מהנוצרים כן יודעים. דבר אחד הם לא יודעים, ובזה נסיים, שמעו טוב. לפעמים הערבים מתווכחים איתנו, אתם היהודים בגדתם בהשם, הרגתם את הנביאים שלכם, השם נתן לכם כל מיני צ'אנסים, בגדתם בו, לאחר לא עזב אתכם,
ואנחנו התפקיד שלנו לחנך אתכם. איפה זה כתוב? באמנת החמאס, שהחמאס הוקם על ידי שייח יאסין יימח שמו, שקיבל פגז לפרצוף בשעה 5:00 מאיזה טייס חיל האוויר, טיל ישר לפרצוף, אחרי שהוא יצא מהמסגד עם כיסא גלגלים, בשעה 5:00 גמר ותיקים. שומעים? שעה, איך פה אנשים? יש מניין ב8:00. 5:00 הוא כבר גמר את התפילה. איך שיצא, תפילתו התקבלה. אבל מה? הוא הקים את החמאס. מזעזע, ראיתי את זה, השתגעתי. זה ממש השם מדבר איתנו דרך המפלצות התמאות האלה. אנחנו תפקידנו לחנך את הכפויי תורה שקיבלו הכל מבורא עולם ולא יריחו. בגדו בו, טוב, טענה יש לו? יש לו טענה, צריכים להודות על האמת. אבל דבר אחד הוא לא ידע, שהשם אמר אף על פי ביותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים לכלותם, לעולם אני לא מפר את הברית שקראתי איתם. לא גאלתים, לא נגאלתי מהם, הרי כתוב בפרשת בחוקותיי, ולא תגאל נפשי אתכם, תראו, בפתיחת הפרשה, בעלייה הראשונה, ולא תגאל נפשי אתכם, אם תלכו בחוקותיי, אני לא אגאל ממכם, משמע היום הוא נגאל מאיתנו, שהוא רואה את המצעדי תועבה מתל אביב לירושלים, הוא נגאל מאיתנו, מה השאלה בכלל? יש לכם מישהו ספק בזה? מצעד הגאים, במה הם בדיוק גאים? לא מובן. אני פעם אמרתי, אין פה בכלל קשר לדת. הפכו את זה לוויכוח דתי. אין כאן ויכוח על דת. זה לא שייך לדת בכלל. זה שייך אם אתה בן אדם או שאתה בעל חיים. בגלל שלעולם הזה יש בורא, זה גם חילוני מבין. אם הוא משקר, תחברו אותו למכונת אמת ותראי שהוא מאמין שמישהו ברא את העולם. ואם מישהו ברא את העולם בלי קשר לדת ובלי קשר לתורה, רק מי שהוא ברא את העולם וברא חוקים פה, חמצן, מים, אש, עצים, אוכל וכו', מי שהוא ברא את העולם, עוד פעם, בלי קשר לדת, בלי תורה, בלי מצוות, בלי כלום, בלי, לפני שמדברים על דת בכלל, הוא ברא זכר ונקבה, והם היחידים שיכולים להוריד לעולם הזה נשמות ולהמשיך את היקום. לא היה זכר ונקבה, מיד העולם הזה תוך כמה שנים היה נגמר ולא היה לו שום ערך. בלי קשר לדעת, פעם עשירית. ממה לאדם בר דעת, שהוא נחשב בן אדם, לא בעל חיים. בעל חיים זה סוס, מרביץ על המים, מה נעשה? בעל חיים. אבל בן אדם בר דעת, יודע השם ברא זכר ונקבה וזה הדרך, איך הוא מעז למרוד בזה שברא את כל העולם ונותן לו חיים. שום דבר לא שייך פה לדעת בכלל. גם אם לא היה כתוב בתורה שכל הגאים האלה סופה מוות בסקילה וקראת. בלי קשר לזה בכלל. הפכו את זה לוויכוח דתי, לא היה צריך בכלל. היו צריכים לדבר לעולם בשם ההיגיון. השכל מחייב. היו מביאים חילוני שהוא יגיד את זה, שלא ימרדו בו, כי דתי שאומר את זה מיד הם מורדים. שומעים מה מדובר פה? אז השייח יאסין הזה, שהם הקימו את החמאס, הוא שכח שכתוב אף על פי ביותם בארץ אויביהם לא מאסתים ולא גאלתים לכלותם, להפר בריתי איתם. אני לא יכול להפר את הברית. למה? כי נשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב שלעולם לא אחליף את זרעם באומה אחרת. לא בגלל שהם טובים וצדיקים, לא. הם לא שווים דרוש, תראה איך מתנהגים. אין ברירה. אני כבר חתמתי על הצ'ק, נגמר. למה חתמת? זה לא היה צריך להיות. חתמתי, נגמר. זהו זה, זה לא נתון לוויכוח בכלל. זה מה שהם לא מבינים. זהו זה, חביבי. אברהם, יצחק ויעקב. איפה זה כתוב בתורה? השם אומר ליצחק, קח לאברהם, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק. שמעו, זה אחד המשפטים הכי חשובים בהיסטוריה של העולם. לא רק בתורה. זה אחד המשפטים הכי חשובים בהיסטוריה של העולם. שמעו טוב, רק מה, הבעיה שלנו שהפוליטיקאים שלנו הם לא יודעים כלום. הם לא יודעים לדבר כי הם לא יודעים תורה.
אם אני הייתי עומד באום, דבר ראשון שהייתי פותח את הנאום שלי, הייתי אומר שם לכל העולם, מיליארדים, רבותיי, אתם הנוצרים, אתם המוסלמים, כולכם מודים שקיבלנו אנחנו היהודים תורה בהר סיני לעיני מיליוני עדים. הספר ניתן במעמד פומבי, משה דיבר, הקדוש ברוך הוא דיבר, כולם שמרו, כי אם לא אי אפשר היה למכור להם את הלוקש הזה, שהם שמרו את בורא עולם. זאת אומרת, אנחנו התחלנו את המושג הזה שנקרא דת. אחר כך אתם באתם וטענתם שקיבלתם גם אתם ספר. עד כאן כולכם מודים, היו אומרים כן. הייתי אומר להם, מותר לזלזל במה שכתוב בספר הזה שבורא עולם נתן, היו אומרים לא. אנחנו לא מזלזלים. הייתי אומר להם, השמות שלכם, אברהים, אסמאעיל, יוסוף, מאיפה זה בא? מהתורה שלנו, נכון? יפה מאוד. אז יש לי שאלה אליכם. אתם באתם מישמעאל, אתם יודעים, אתם מעריכים אותו, הוא אבא שלכם. אני יש לי שאלה אליכם. הרי אתם אומרים שאנחנו היהודים שינינו את התורה. איך יכולנו לשנות את התורה? ראיתם פעם באיזשהו מקום בתורה, תורה? בעולם תורה בגרסה אחרת, הם אומרים שזה ישמעאל היה בעקדה, שהיהודים שינו את זה. איפה? תראה עותק אחד כזה בעולם. מה, כל היהודים בכל העולם ידעו לשנות באותו יום? מחקו את ישמעאל וכתבו יצחק וכולם ידעו מה, הם מתקשרים בטלפתיה? איך כל, איפה שאין אף פעם לא מצאנו שני גרסאות? זה א', דבר שני, מה כתוב בתורה? קח נא את בנך, יחידך, יחידך, מה זה יחידך? היה לו ישמעאל, הוא הבכור. בכור קודם לשני. בורא עולם אומר לאברהם, יש לך ילד אחד. קח נא את בנך, יחידך. שלוש, אשר אהבת. מה זה, וישמעאל? ישמעאל חס וחלילה, מה פתאום לאהוב אותו? הוא לא נחשב. את יצחק. ביצחק יקרא לך זרע. אברהם לא אבא שלכם, אין לכם זכות להזכיר את השם שלו בכלל. תמחקו את אברהים מהקוראן, תמחקו אותו מהחיים שלכם. כל אברהים תחליפו אותו למוחמד. אין לכם שום קשר אליו. מי אמר בורא עולם? זרק אתכם משם, אין לכם שום קשר לאברהם. לא אני אומר, אתם בתורה שלנו שאתם מודים, שם כתוב, יצחק זה הבן היחיד. אתם לא נחשבים. מה אתם הופכים עולמות? בכוח ללכת נגד בורא עולם, מה הם היהודים? העולם היה מזדעזע. אחר כך הייתי פותח להם את הקוראן וקורא להם 20 פסוקים שארץ ישראל שייכת ליהודים. ושם כתוב מפורש. ואיך אומרים? ושלום עלייך נפשי. אחר כך הייתם צריכים לבוא ולתת לי כבוד אחרון. בסדר, אולי אני יודע זה, זה גיל 70, נגיע בעזרת השם. אני רוצה להודות לכם, קודם כל תודה רבה שישבתם עכשיו מאוחרת, שדורשתם לשום ולכאן. אנחנו נתראה בקרוב, בעזרת השם. תודה רבה וחג שמח לכולם, כל טוב. יש כאן דיסקים שם בחינם, נא לקחת ולחלק גם בעברית וגם באנגלית. תודה רבה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר.